מה חשוב בהגשת תביעה להכרה בנכות? כאשר חייל או חיילת נפגעים במהלך השירות הצבאי, כדי לזכות בהכרה בנכות, עליהם למלא טופס תביעה או מחלה. מאוד חשוב לציין בתביעה, בנוסף לפציעה או למחלה שממנה אתם סובלים, מה היה גורם לדבר. כלומר, כיצד הגעתם למצב של מחלה או פציעה בשירות. כמו כן, יש לציין את כל השתלשלות האירועים ולא להסתפק בטיפול הרפואי ומצבכם הבריאותי כעת. אם לא ייכתב הדבר, עלול קצין התגמולים לקבוע שלא הראיתם קשר בין השירות הצבאי למחלה או לפציעה ממנה אתם סובלים.